נלמד ביחד את המאמר באתי לגני תשמ"ג. זה האות שלומדים השנה. השנה לומדים אות י"ג, בחוברת זה עמוד חפי. באתי לגני אחותי קלה. הוא מביא כבר קדושת מורי וחמי אדמו"ר בעל ההילולה במאמר שניתן על ידו ללומדו בעשירי בשבט, ומנאז מנהג ישראל ללומדו בעשירי בשבט בכל שנה ושנה. מאמר ופירוש המדרש, באתי לגני, לגנוני, למקום שהיה עיקרי בתחילה. דעיקר שכינה בתחתונים הייתה. דקאי על עולם הזה התחתון הגשמי, שבו הייתה עיקר השכינה בשעת הבריאה. הפסוק אומר שהקדוש ברוך אומר, חזרתי, באתי לגן שלי, איפה שהייתי בהתחלה, העולם הזה זה גנוני, זה החופה שלי, זה הגן שלי, ועם ישראל ניכרים אחותי קלה. כלומר, דווקא העולם הזה, זה המקום שבו היה השראת השכינה, וכאן הקדוש ברוך הוא רוצה לשרות. ואחר כך, הנה על ידי עניין הידוע עד האדם הראשון, הסתלקה השכינה מהארץ לרקיע הראשון, ועל ידי שישה עניינים הבלתי רצויים שלה אחרי זה, עלתה השכינה למעלה עד לרקיע השביעי. החטא של אדם הראשון, חטא עץ הדעת, סילק את השכינה לרקיע אחד, ולאחר מכן היה עוד שישה חטאים, קין, דור אנוש וכולי, שהשכינה עלתה עד הרקיע השביעי. אחר כך עמדו צדיקי עולם, החל מאחד היה אברהם, שהוריד את השכינה מרקיע השביעי לשישי, ולכן לאחרי זה דור אחר דור, וצדיק אחר צדיק, עד למשה רבינו שהיה השביעי, בכל השביעין חביבין, שהוריד את השכינה מרקיע א' לארץ. משה רבינו, בבניין המשכן, הביא את השכינה לשרות כאן בעולם הזה הגשמי. מה התפקיד שלנו? על ידי כל מצווה, כל מעשה טוב, כל פעם שאדם כופה את עצמו לעשות את רצון השם, הוא ממשיך את השכינה כאן לעולם. זהו היא גם עבודתם ותפקידם של בני ישראל, בעמך כולם צדיקים, לפעול העניין, תצדיקים מרשו ארץ וישכנו לעד עליה. היינו להמשיך ולהשכין למטה, עליה בארץ, בעולם הזה התחתון, שאין תחתון למטה ממנו, להיות דירה לא יתברך. זה התפקיד של כל אחד מאיתנו, כולנו נקראים בשם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, להמשיך את השכינה כאן למטה בעולם הזה. להיות לא יתברך דירה. בעניין זה הוא באופן די הסתלק יקרה, דקות שבריך ובכולו אלמין. כפי שמבאר במאמר, דמה שכתוב בכולו אלמין, הכוונה על מדרגת האור, שהיא בכולו אלמין משווה. איזה אור ממשיכים לעולם? אור שכל העולמות שווים לגביו. למדנו יש אור אלוקים מוגבל, שנקרא אור הממלא כל אלמין, שהוא מתייחס לכל עולם לפי עניינו. אז הוא לא שווה בכל העולמות, יש עולמות שהוא מאיר יותר, יש עולמות שהוא מאיר פחות, אבל אור הסובב כל אלמין, לגביו כל העולמות שווים. השיהודי כופה את עצמו לעשות את רצון השם, נמשך אור שנקרא הסתלק. אנחנו אומרים הסתלק, מסולק. הכוונה פה כאן הפוכה. אור שמצד עצמו הוא מסולק, כי הוא למעלה מכל העולמות, ושיהודי כאן עושה את רצון השם, נמשך בעולם כרגע האור הזה. למרות שאנחנו לא חשים בו, אבל כל מעשה שאדם מכוון את עצמו לרצון השם, וקפה את עצמו לעשות את רצון השם, ממשיך את האור הזה שנקרא סובב כל עלמין, שימשך לעולם. והמשכת אור זהו באופן שנקרא בשם הסתלקות, שפירושו כאן הוא שההמשכה היא באופן דהישכנו לעד עליה. היינו שממשיכים ומשכינים זאת למטה. אלא שמצד היותו, עמוד הבא, סובב כל עלמין, הרי זה באופן של מקיף, מבחינת רוממות, אלא שזהו מקיף שגם פועל בכל העניינים. ממשיכים אור שכרגע הוא בבחינת מקיף, אבל גם האור המקיף הזה פועל. יש אור פנימי ויש אור מקיף. אור פנימי
חודר באופן פנימי אצל הנבראים. לדוגמה, שאדם אוכל, זה אור פנימי. שאדם מריח משהו, זה אור מקיף. זה לא אור פנימי. אבל גם שאדם מריח ריח טוב, זה גם מרומם אותו, זה מקביע אותו. השמש מאירה לעולם, זה באופן של אור מקיף. כי היא לא ממש חודרת בכל מקום, היא מאירה בכל המקומות. השפעה של מורה לתלמידים, זו השפעה פנימית. השפעה של אור מקיף לעולם, זה אור שנמצא בעולם, הוא פועל על העולם, אבל לא באופן ייחודי ואינדיבידואלי לכל אחד, אלא זה משפיע על כולם בשווה. מה יותר גבוה, אור מקיף או אור פנימי? אור מקיף הוא יותר גבוה. המקבל מעדיף אור פנימי, כי אור פנימי זה מה שמאכילים אותו בכפית, נותנים לו לתוך הפה שהוא יבין וירגיש. אבל אור מקיף זה משהו יותר גבוה, שהמקבל לא מכיר בזה ולא משיג את זה, אבל בפועל זה אור יותר גבוה. זה ההבדל בין ההשפעה של מקיף להשפעה פנימית, בין ההשפעה של ממלא כל עלמין להשפעה של סובב כל עלמין. אז שיהודי עושה את רצון השם בעולם, בפרט אם הוא כופה את עצמו על איזה עניין, וכל אחד יש הרבה דברים שלא קל לו, הוא צריך לקפות את עצמו, כשהוא כופה את עצמו, הוא ממשיך אור מקיף. זה באתי לגני אחותי קלה. הרבי פעם בהתוועדות, שדיבר על המעלה של התקפיה, שהרבי היה מדבר, הוא היה מחזיק את הידיים מתחת השולחן. אולי היה מדבר עם ידיים בחוץ. היה מחזיק מלמטה ומדבר. פעם שהרבי דיבר בהתוועדות על העניין של התקפיה, שמתי שאדם כופה את עצמו, אז נמשך אור בכל העולמות, אז הרבי אמר בהתפעלות, שיהודי עושה התקפיה קטנה, הוא כופה את עצמו בדבר קטן, הרבי הוציא את היד ואמר, הוא ממשיך אור שנמשך בכל העולמות, הוא עושה מהפכה בכל העולמות. אדם כופה את עצמו, כי אדם, העולמות שלמעלה, הם בנויים ונמשכים, לפי מה שקורה אצל האדם. אם האדם עובד בצורה מוגבלת, אז נמשך אצל האור אלוקי מוגבל. אם האדם עושה משהו שהוא יוצא מהגבלות שלו, ולהתכופף בפני השם, להתכופף לשני, להתכופף על הרצונות שלי, זה קשה. אדם צריך לצאת מעצמו. כשאדם יוצא מעצמו, אז הוא גורם שגם מלמעלה נמשך דבר שהוא יוצא מעצמו. לכן כל פעם שאדם לפעמים נתקע באיזה עניין, אז הוא צריך, ריבונו של עולם, תן לי את הדעת שאני אעשה משהו שאני יצא מעצמי. כשאדם יוצא מעצמו, אז הקדוש ברוך הוא ממשיך עליו אור שלא לפי ערך. בחסידות הרבה מדברים על זה, לעשות התקפיה, לצאת מעצמך קצת. לא לעשות את הדברים רק לפי מה שאתה חייב. זה בעצם מה שעומד מאחורי התקפיה, שאדם מקופף את העני שלו, אז הוא ממשיך אור אלוקי גבוה. קטע הבא. הנה, כיוון שעניינו של משה רבינו היה להוריד את השכינה למטה בארץ, לכן בין הציוויים שניתנו על ידו, ישנו גם הציווי העיקרי, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. אבל עניין זה הוא באופן ועל ידי עשיית המקדש ומשכן מיוד ג' לא תתוו דברים גשמיים שבעולם הזה התחתון. התפקיד של משה רבינו להמשיך את השכינה למטה, איך הוא עשה את זה? בבניין המשכן. ממה היה המשכן עשוי? מכסף וזהב. כלומר, לוקחים דברים גשמיים, ומהדברים הגשמיים הללו עושים בית להשם. זהב, כסף, נחושת, תכלת וארגמן וכו'. נוסף לכך שהציווי על עשיית המשכן היה על ידי משה רבינו, הרי הוא בעצמו השתתף בזה. ועד שהקמת המשכן הייתה דווקא על ידי משה רבינו בעצמו. משה לא רק ביקש מעם ישראל להביא תרומות, הוא עצמו פיקד על הנדבות, ואחר כך שהיו צריכים להרים את המשכן, לא הצליחו. הביאו את המשכן למשה, והוא עצמו הרים את המשכן בכוח ניסי, למרות שזה היה כבד מאוד. כלומר, הוא עצמו לקח חלק בעניין. להשכין את הקדוש ברוך הוא בעולם, אף אחד לא יכול לומר, זה לא עבודה שלי. זה עבודה רק של צדיקים, או שזה עבודה רק של פשוטי העם. זה עבודה של כל אחד מאיתנו. וכל אחד במקום שהשם גלגל אותו, יש לו באותו מקום שליחות אלוקית, איך לשכן שמו שם. בדיבורים שלו, במעשים שלו, במחשבות שלו, הוא משכן את שם השם בעולם. שכל אחד עושה את הפאזל הקטן שלו, על ידי זה נשלם כל הפאזל הכללי. כל אחד יש את המשבצת שהוא נמצא. ועל ידי זה נעשה עיקר שכינה בתחתונים בזמן משה,
וגם בכל הזמנים של אחריו. ובאר במאמר מה שהמשכן היה מעצי שיטים, שמם נעשו הקרשים, כמו שכתוב, עשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. דיני שיטה פירושו נטייה, היינו שנוטה מדרך הישר, דרך הוויה לעשות צדקה ומשפט. וכאשר נוטה מדרך הישר, אזי נעשה מזה שטות דעולם הזה. והעבודה היא, להפוך ולעשות מזה עצי שיטים עומדים, עצי שיטים שמהם עושים קרשים למשכן, דקרש הוא אותיות שקר. ועל ידי זה שמהפכים את הצירופים, נעשה משקר, הצירוף דקרש, קרשים, שמהם נעשה מקדש שבו שוכן הקדוש ברוך הוא. ממה היה נעשה המשכן? מעצי שיטים. קרשים שמהם העמידו את המעטפת של המשכן. כל המשכן היה מסביבו עצי שיטים. עצי שיטים זה אחר וקרשים זה אחר. קרש? איזה סוג של קרש? קרש שנעשה מעצי שיטים. היום אנחנו משתמשים קרש שם כללי לעצים אחרים. אבל כאן הכוונה לומר לעשות קרשים, ממה הקרשים עשויים, ועשית את הקרשים מעצי שיטים. זה היה... הם היו קוראים להם אורן. יפה. שם קראו לזה שיטים. בלשון הקודש כל דבר מדויק. המילה שיטים, זה יכול להשתמש במילה סטייה. שיטה, סיטה, סטייה. כלומר, יש דרך ישרה שאדם צריך ללכת. לפעמים האדם סוטה כלפי שמאל, למטה, לפעמים הוא סוטה למעלה. כשאדם הולך בדרך הישרה, אומרים האדם הזה הוא איש חכם, נבון, ישר, הולך בדרך הישרה. כשאדם יורד טיפה למטה, כלומר עושה דברים שלא מתאימים לעשות אותם, שהם לא לפי רצון השם, אז אומרים האדם הזה משתתה. הוא נמצא בשיטה, בסיטה, הוא סטה לדרך. זה השורש של המילה סוטה. סטתה מדרכי הצניעות. אז יש דרך אמצעית, יש לסטות למטה. ויש לסטות כלפי מעלה. כשאדם אומר, בוא נצא מהקופסה, ונעשה לא רק מה שמוטל עלינו, אלא נחשוב מה צריך לעשות מעבר למה שמוטל. אז זה כבר שהוא גם סוטה, אבל סוטה לכיוון מעלה. כשאדם יורד למטה, אז הוא צריך ללכת לצד השני, ואחר כך לחזור לדרך האמצעית. כשאדם תפס כיוון שמאל צדדי קיצוני, אז כדי לחזור בתשובה הוא צריך ללכת לצד השני כלפי מעלה, ואז הוא חוזר לדרך האמצעית. אז העבודה שלנו להפוך את השטויות שאנחנו נתקלים בהן בתוך עצמנו, בסביבה, ולהפוך את זה לשטות דקדושה. איך זה מתחבר עם המילה קרשים למשכן? בלשון הקודש, במילה קרש יש כמה צירופים. קוף רי שין, קרש. קוף רי שין יכול להיות שקר. וקוף רי שין יכול להיות קשר. אז יש לנו פה שקר, קשר, קרש. איך זה מתחבר? אמרנו, קרשים עצי שיטים למשכן. עולם הזה הוא נקרא אלמא דשיקרא. למה הוא נקרא אלמא דשיקרא? לא כי אנשים משקרים בעולם. העולם הזה נקרא אלמא דשיקרא, כי שמסתכלים על העולם, הוא לא מספר מה הוא באמת. האמת היא שכל דבר בעולם חי, מתהווה, על ידי אור אלוקי שנמצא בתוכו. האמת היא שכל דבר בעולם יש לו משמעות פנימית, יש לו איזו שליחות נשמתית, מה הוא צריך לעשות בעולם. אבל העולם מצד עצמו לא מספר את זה. אתה רואה דברים, הם מספרים על עצמם. אפילו אם אתה לוקח דבר סתמי, שולחן. שולחן לא מספר, שימו עליי ספרי קודש ותלמדו תורה. שימו עליי סידור ותתפלל. תביא יהודי לבית, שים אוכל על השולחן, כדי שהשולחן הזה יעשה את השליחות שלו. השולחן עומד דומם. אתה צריך להפעיל את השכל ולהתבונן מה המטרה של אותם דברים. מכיוון שהשליחות הפנימית והמהותית של העולם לא ניכרת באופן גלוי במציאות של העולם, לכן זה נקרא אלמא דשיקרא. אתה לא מספר מה אתה באמת. אתה לא מספר למה נועדת באמת. ואנשים מדברים על הרבה דברים סתמיים, מדברים על הרבה דברים מה הם רוצים לעצמם, ולא חושבים מה המטרה של הדבר. זה נקרא בשם אלמא דשיקרא. מה צריך לעשות עם זה? לקחת את השקר של העולם, לקשר אותו עם הכוונה הפנימית, לקשור אותו עם הכוונה הפנימית שבו,
עד שיהפוך להיות קרש עומד במשכן שמחבר את גג המשכן ואת קרקע המשכן שנעשה דירה לא יתברך. אז עבודה שלנו לקשור את השקר, להפוך את השקר לקשר, עד שהקשר הזה יהפוך להיות קרש למשכן. לקחת את השטות של העולם, אנשים משתתים, אנשים חושבים על עצמם, כל אחד מאיתנו יודע, זה היה רגע שטותי. יש רגע חכם, יש רגע של חסיד. יש רגע שטותי, שאדם עשה איזה דבר לא לעניין. לא הייתי צריך לעשות את זה, זה היה שטות. יש רגע שאדם עושה דבר מסוים, אבל הדבר המסוים שהוא עושה, יש לו איזה מטרה, יש לו מטרה. ויש שהדבר הוא לגמרי עובר לצד השני של חסיד. כלומר שזה חלק רוחני. ברגע שזה עובר לחלק הרוחני, ואדם עושה מעבר למה שצריך לעשות, אז זה נקרא בשם חסיד. אז העבודה שלנו לקחת את השקר של העולם, לקשור אותו ולקשר אותו ולחבר אותו עם המשכן שיהפוך להיות קרשי המשכן. נשלח את הקישור עליו, כי יש לך 5% אני גואל. תיכנס ממנו. פרק ב'. והנה, כדי שבני ישראל יוכלו למלא השליחות והעבודה הנעל, ובתכלית השלימות, הנה על זה נמשך ומתגלה בחינת האוצר שלמעלה. כדי שעם ישראל יוכלו לעשות את השליחות, נותנים להם מלמעלה אוצר. בעניין בזה, הנה מצד השקר והשטות העולם, יכול להיות עניין של מנגד חס ושלום לקדוש ברוך הוא. ואז מתעוררת מידת הנצח, נצח ישראל לא ישקר. שלאדם יש התנגדות ממשהו, זה מגלה אצלו כוחות פנימיים. כלומר, כל זמן שלא נלחמים איתו, אז האדם עובד בצורה רגילה. כשיש איזו מלחמה, אז האדם מתעורר בכוחות פנימיים לעשות משהו אחר לחלוטין. כלומר, שיש הפרעה ומנגדים, על ידי זה מתעורר אצל האדם כוחות יותר מופלאים. מידת הנצח מעוררת את הפנימיות של למעלה. כמבואר בהמשך על זה משל, ממלך בשר ודם, אתה יכול להיכנס? דבלו מנגד, אוקיי, אתה יכול לזכור. דבלו מנגד, אינו שייך עניין ניצחון כלל, ומנהיג מלכותו כחפצו. אמנם כאשר חפץ באיזה דבר, וישנו מנגד לזה, אז עומד בניצחון כנגדו, ומוציא ניצחונו. בטעם הדבר, לפי שרצון הקדוש ברוך הוא, שמלכות הדערה תהן כמלכות הדרקיה, מכיוון שמלמעלה מתעוררת מידה ניצחון על ידי דבר המנגד כביכול, לכן נעשה כן גם במלך בשר ודם, שכאשר ישנו מי שלוחם ומנגד כנגדו, אזי מתעוררת אצלו מידת הניצחון. שלאדם יש התנגדות על דבר מסוים, זה מעורר בתוכו כוחות פנימיים, והוא רוצה בכל הכוחות לנצח. כשאדם אין לו מנגד, הוא עושה את העבודה, העבודה היא קצת לצאת ידי חובה. אבל ברגע שאדם יש לו התנגדות, אז הוא חייב לגלות את הכוחות הפנימיים שלו, ואז הוא מעורר כוחות שהוא לא הכיר. ככה זה למעלה אצל הקדוש ברוך הוא, שכוחות הקליפה הם כביכול מפריעים לצד הקדושה, אז צד הקדושה מתעורר ביתר שאת וביתר עוז. מכיוון שהאדם נמצא בתנועה כזו שמישהו מפריע לו, אז זה מעורר כוחות פנימיים. זה נקרא מידת הנצח של למעלה, שעליה כתוב נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. ועד, לכן נעשה גם במלך בשר ודם, שיש מישהו שנלחם כנגדו מתעורר מידת הניצחון. התעוררות מידת הניצחון פועלת שינוי מהותו לגמרי, ומגלה את הכוחות הכי נעלמים שבו.
רק שבשביל ניצוח המנגד, מבזבז המלך את כל האוצרות, היינו שישנם האוצרות שצבר בעצמו וצברו עבור אבותיו, המלכים והאוצרות אלו הם יקרים אצלו כל כך, שלא רק שאינו מבזבז אותם, אלא שאינו משתמש בהם כלל. ועד שאפילו לא שזפתם עין רואה, ואף על פי כן, כאשר מתעוררת מידת הניצחון מצד עניין המנגד, הנה לא רק שהוא מגלה את האוצרות, ולא רק שהוא משתמש בהם, אלא שהוא מבזבז את האוצרות ומוסרם על ידי פקידי החיל, בשביל אנשי החיל, בכדי שיצאו למלחמה ויפעלו את הניצחון, שנעשה ניצחון המלך. כלומר, יש לו אוצרות שהוא עצר ואבותיו עצרו, הוא לא משתמש בזה ביום יום. אבל כשמישהו יוצא להילחם איתו, המלך מוציא את כל האוצרות. מה זה קשור איתנו? אם אדם יוצא למלחמה להילחם נגד היצר, להילחם נגד אלמא דשיקרא, להילחם נגד השקר של העולם, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לו אוצרות, אתן לו כוח להילחם. אם האדם מתחבר עם השקר של העולם חס ושלום, ואומר, תשמע, כולם ככה חושבים, כולם ככה מדברים, אני לא יכול לשנות את העולם, אני יחד עם כולם, זורם, בסדר. אז לא מבזבזים בשבילו אוצרות. אבל אם האדם נמצא בתנועה שאומר, אני רוצה לנצח, לא מוכן לחיות עם השקר, אני רוצה לחיות עם הנקודה הפנימית, אני רוצה להבין מה השליחות שלי בעולם, מה התפקיד שלי בעולם, אני רוצה לגרום שכל העולם ידע את הנקודה הפנימית, והוא משתדל עם האנשים שהוא פוגש, במקומות שהוא נמצא, לגלות את הכוונה הפנימית, בשבילו המלך מבזבז אוצרות. אנחנו קראנו אתמול בתורה שאנחנו נקראים צבאות השם. על מי אנחנו נלחמים? נלחמים נגד השקר של העולם. זה המלחמה. העולם זה אלמא דשיקרא, וכל אחד מאיתנו צריך להדליק את הנר הפנימי שלו, ולעשות את הכוונה הפנימית, לחשוב מה הדבר הנכון, המתאים, הקדוש והאמיתי שעליו לעשות, ובזה הוא מנצח את המלחמה נגד אלמא דשיקרא, נגד עולם הקליפות. הקליפות, כמו שקליפה מכסה על הפרי, ככה אלמא דשיקרא, מכסה על הכוונה הפנימית. אנחנו צריכים להוריד את הכיסוי ולגלות את הכוונה הפנימית. במילים פשוטות, יש לנו בקבוק שתייה, יש כוס מים. אנחנו צריכים להוריד את המעטפת ולומר, רגע, למה יש לנו כוס מים? למה בכלל השם ברא את האדם שהוא צריך לשתות? כדי שיהיה לו הזדמנות להודות להשם ולומר ברכה. אז הוצאתי את זה מהקליפה. ככה המים עומדים פה סתם, סתמים. מי יודע מי ברא את המים? מי יודע מה המטרה של המים? מי יודע מה המים יכולים לעשות? ברגע שאמרתי ברכה על המים, אז גיליתי שכל המהות של המים זה כדי להודות להשם. יש בזה איזו כוונה פנימית. אז השם ברא את האדם שאדם צריך מאכל, משקה. זה הכל שיהיה לו אפשרויות לגלות את השם בכל מיני אפשרויות. שאדם צריך לברך כל יום 100 ברכות כל יום, זה 100 אפשרויות כל יום לתקשר ולגלות את אור השם בעולם. ומי שזוכר את המלחמה הזאת, הוא נקרא חייל בצבאות השם. ובשבילו מבזבזים את האוצרות, נותנים לו כוחות שיוכל לבצע את התפקיד העיקרי, שלכן הוא נקרא בשם צבאות השם. מה זה האוצר שמקבלים? אמרנו שהמלך נותן אוצרות. מה זה בנמשל? על דרך זה בנמשל, שישנם האוצרות די אין סוף ברוך הוא, שהם סתימו לכל סתימין. החל מהעניין דה אוצר של יראת שמיים, שהוא עניין ספירת המלכות, ויש דרגות נעלות יותר ועד לאוצר האמיתי, כפי שמביא בהמשך מה שכתוב בתיקוני זוהר, אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ ולמטה מטה עד אין תכלית, שזהו האוצר האמיתי. ואוצר זה ניתן לכל אנשי המלחמה, שהם כל אחד ואחד מישראל שנקראים משם צבאות השם. ומה שכתוב בפרשה הקודמת, היא בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם ארץ מצרים על צבאותם, ובאופן שבני ישראל יוצאים ביד רמה, כמו שכתוב בפרשתנו, שיוצאים מחושך הגלות לגאולה, ונעשה ניצחון דאור אינסוף, שנמשך ומתגלה למטה מטה עד אין תכלית. מהו האוצר? כתוב במאמר של הרב הרייץ, שהאוצר זה מה שכתוב בתיקוני זוהר, שאור אינסוף למעלה מעלה עד אין קץ, למטה מטה עד אין תכלית. כלומר, הזוהר אומר שהקדוש ברוך הוא מצד אחד, הוא נמצא בדרגות הגבוהות ביותר למעלה מעלה עד אין קץ, ולעידך הוא נמצא גם למטה מטה עד אין תכלית. עוד מעט נראה מה הכוונה שאינסוף נמצא למטה מטה עד אין תכלית. מה האוצר שמקבלים? מקבלים את הגילוי של אור אינסוף.
כדי להבין מה זה הגילוי של אור אינסוף, שעליו נאמר בתיקוני זוהר, שאור אינסוף למעלה מעלה עד אין קץ, צריכים להבין קודם מה זה אור אינסוף למטה מטה עד אין תכלית. איפה אני רואה את האינסוף כאן בעולם? כשם שהאינסוף נמצא בעולמות עליונים, בדרגות הכי גבוהות של סטים ודקול סטימין, יש עולמות גלויים, יש עולמות סתומים ומחוסים, יש עולמות שהם סטים ודקול סטימין, עולמות המחוסים מכל המחוסים, ששם האור אינסוף נמצא למעלה מעלה, ומהמקומות הללו מקבל כל אחד מאיתנו כוח לבצע את ניצחון המלחמה. אז צריכים להבין במה זה מתבטא אצלנו, שאור אינסוף נמצא למטה מטה, ואז נוכל קצת להבין מה זה הדרגה של אור אינסוף למעלה מעלה, שמשם מקבלים כוחות. על כל פעם נקודת העניין, שכל אחד שיוצא למלחמה ונקרא בשם צבאות השם, הוא מקבל אוצר לגלות את יראת שמיים הפנימית שלו. לכל אחד בנשמתו פנימה יש אוצר של יראת שמיים. אבל אדם צריך לחפור כדי לגלות את זה. אם יש לך אוצר בבית ואתה לא חופר, אומרים לך מישהו, אני יודע, פה יחביאו אוצר. אתה צריך רק לחפור עד שתמצא אותו. לכל אחד מאיתנו בנשמה יש אוצר של יראת שמיים. על זה אמר שלמה המלך במשלי, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים, וכמטמונים תבקשנה, אז תבין יראת השם. אם אתה תחפש איזה אדם, הוא אומר, אמרו לי שיש לי פה מטמון. אם הוא מחפש איזה כמו מטמון שמישהו אומר לו, ברור, אני יודע, אני ראיתי שהרביעו כאן. הוא חופר ומחפש, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תבקשנה, אז תבין יראת השם. אז פתאום האדם מוצא, ואיפה זה נמצא? פה בפנים אצלנו. כי אתה חלק אלוקם ממעל ממש, אז יש לך את הקדוש ברוך הוא בפנים, שאתה מתבונן בזה, אתה מגלה את מה שיש לך. כך אדמו"ר הזקן כותב בתניא, בפרק מ"ב, אדמו"ר הזקן מביא משל, כמו שהאדם מחפש איזה אוצר, באיזה אופן הוא מחפש את האוצר? בשמחה. בשמחה גדולה מאוד, אבל בידיעה, כדרך שמחפש אדם מטמון ואוצר התמון בתחתיות הארץ, שחופר אחריו ביגיעה עצומה. כך צריך לחפור ביגיעה עצומה לגלות אוצר של יראת שמיים. הצפון הוא מוסתר בבינת הלב של כל אדם מישראל. והיא העירה הטבעית. אבל זה אדם צריך לחפש את זה. שלומדים, שחושבים על זה, שמתבוננים, אתה מוצא את זה. לפעמים אדם אומר, לא ידעתי שיש לי כאילו כוחות בנפש. כי לא חיפשת, צריך לחפש את זה, לעבוד, לעמול, להתייגע, כמו שאדמו"ר הזקן כותב בתניא פרק מ"ב, ביגיעת נפש וביגיעת בשר כדי למצוא את האוצר של יראת שמיים. אז זה, האוצרות האלו, זה אוצר של יראת שמיים, אתה מגלה את הכוחות שנמצאים בתוכך, זה אוצר שנמצא אצלך, ויש גם אוצר שמקבלים מלמעלה מהדרגה של אור אינסוף למעלה מעלה עד אין קץ. וזה ניתן לכל מי שמתגייס למלחמה. יסביר הרבי עכשיו קודם מה זה העניין של אור אינסוף למטה מטה עד אין תכלית, כדי שנוכל להבין מה זה אור אינסוף למעלה מעלה עד אין קץ. פרק ג' מבאר בפרק י' ג' המתאים לשנה הזו, שנת ה' ג' בפעם השנייה, העניין זה למטה מטה עד אין תכלית, שגם למטה מטה הוא באופן די אין תכלית, כשם שלמעלה מעלה הוא עד אין קץ, שהוא עניין ריבוי המדרגות בהשתלשלות האור מדרגה למדרגה עד לעולמות ביה. האור האלוקי נמצא בעולמות האינסוף, בעולם האצילות, ויורד לעולמות בריאה, יצירה, עשייה עד לעולם שלנו. ובפרט כמו שבא בריבוי הצמצומים, עלמות והסתרים, עד שיכול להיות דבר ההפך מאלוקות לגמרי, קליפה וסתרה אחרה. ועד בקליפת פרו שמבוארת בפרשתנו, פרשיות שלפניה, שאמר, לי אורי ואני עשיתיני. כזו קליפה שאומר על עצמו שהוא עשה את עצמו. והקדוש ברוך הוא מחיה אותו. הקדוש ברוך הוא לא אומר, תשמע, אתה אומר כאלו שטויות, אני אוריד את המתג. אתה אומר ככה ואני נותן לך. זה אור אינסוף למטה מטה. הוא יורד עד למטה, גם אדם שאומר כאלו שטויות. וצועק בריש גלי, לי אורי ואני עשיתיני, קדוש ברוך הוא מחיה אותו. כל אחד מאיתנו ברגעים שהוא חס ושלום,
זוקף את הכבוד או זוקף את ההצלחה לעצמו, אז זה בדקות נקרא קליפת פרו. פרו אמר, אני עשיתי, זה שלי, ההצלחה שלי. זה בדיוק מה שפרו אמר. פרו אמר לי, יורי, זה הכל שלי, אני מוצלח. אז לכל אחד מאיתנו יש לפעמים רגעים כאלו, שאדם אומר, חוכמתי עמדה לי. אני, כוחי ועוצם ידי. אז באותם רגעים זה נקרא קליפת פרו. והקדוש ברוך הוא אומר, אתה אומר ככה ואתה חושב ככה, ואני לא נבעל מזה, אני ממשיך להחיות אותך. תמשיך. בסדר, תגיד ככה. זה הכוונה, אור אין סוף למטה מטה. אין סוף, למרות שהוא רואה מישהו שנמצא במקום הכי תחתון. מה זה המקום הכי תחתון? אתה אומר שזה בזכותך? אני מחיה אותך ואני מהווה אותך, ואתה מספר לכולם, ואתה חי עם זה בתחושה שזה בזכותך? והשם אומר, בסדר, אני נותן לך לחיות הלאה, בסדר, לא קרה, כביכול, אני לא קרה כלום, בסדר. הבחירה החופשית שהשם נתן לאדם, שאדם יכול לעשות את הדברים הכי נמוכים, והקדוש ברוך אומר, בסדר, אני לא נותן לך, כדי שאני מחכה שתחזור בתשובה. זאת אומרת, אם השם היה מיד, חס ושלום, שאדם עושה איזה שטות, מיד היה משלם, חס ושלום, אז לא היה בחירה חופשית, ולא היה אפשרות לחזור בתשובה. שאומר, בסדר, נתתי לך, אני מקווה שתחשוב פעמיים עוד פעם, ואז תבין שזה שטות מה שאמרת ותחזור בתשובה. אבל אם כל פעם שתעשה שטות מיד אני אתן לך חס ושלום איזה מכה, אז אין אפשרות לאדם לחזור בתשובה. האדם, והמטרה היא שהאדם יגיע לזה בכוחות עצמו. ואם אתה מיד תיתן לו מכה, אז הוא לא יגיע לזה בכוחות עצמו. המטרה שהאדם עם ההבנה שלו, לכן אור אין סוף יורד למטה מטה, זה הסבלנות של הקדוש ברוך הוא להביא את האדם ליעד בכוחות עצמו. לא שאני יאלץ אותך להגיע ליעד, פרו זה לא עבד בהתחלה, לא עבד, אז בסוף הקדוש ברוך הוא במכות הכריח אותו. אבל לכתחילה הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יתבונן ויחשוב ולבד יגיע ליעד ולא ייתן. אבל האור הזה שהוא משרת, זה חיות או מעבר לחיות? בפשטות זה מה שהוא מחיה אותו באותם רגעים. מה שהוא מחיה אותו, באותם רגעים הוא מחיה אותו, ולא רק מחיה אותו, לפרו, השם מחיה את פרו, בתור מלך, בתור משל בכיפה. כן, אבל אתה... עדיין חיות. כן. זה מעבר, איפה האור מעבר לזה? לא, כרגע מדברים על הקרן, זה על החיות. על החיות. אור אינסוף, אתה רואה בשורות הראשונים, שאור אינסוף יורד בריבוי צמצומים, שהוא יכול להחיות גם דבר שהוא הפך מאלוקות. גם דבר שמנגד אליו, זאת אומרת, יש גבול. השם אומר, אני אחיה דברים סתמים, את השולחן, את הכיסא, את הבעלי חיים, אבל להחיות בן אדם שעומד וצועק ואומר לו כולם ככה, עד הגבול, השם אומר, בסדר, אני גם מחיה אותו. זה הכוונה, אור אינסוף למטה-מטה, שהוא מחיה גם כזה בן אדם. יש להוסיף, שכן, הוא גם בהנהגת האדם, שהתחלת הירידה היא מעניין של שיטה, שפירושו נטייה. נטייה כחוט השערה בלבד. ומזה יורד למטה יותר עד שנעשה מושקע בתאוות תאוות יותר, ועד למטה יותר תאוות שמפך יותר. ובזה גוף יש כמה וכמה דרגות, שבתחילה הוא עושה לתאבון, ועד שנעשה מורד רחמנה ליצלן ועושה להכיס. וכיוון שגם את העולם נתן בליבם של בני האדם, ישנו עניין זה גם בסדר השתלשלות. שנוסף על עולמות קדושה, ישנה הירידה גם לעולמות דלעומת זה. ובזה גוף ישנם כמה וכמה דרגות. תחילה קליפת נוגה, ואחר כך ג' הקליפות שלמטה ממנה. ובזה גוף הישנם כמה דרגות, ועד להקליפה דלי יורי ואני עשיתיני. שהוא עניין של מרידה במלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. גם אצל האדם איך זה קורה בהתחלה, כמו שבעולמות האור האלוקי יורד ממקום למקום עד שהוא יורד לעולם שלנו, גם אצל האדם, בהתחלה האדם טועה ונכנס לתאווה של היתר. והשם נותן לו חיות. ואחר כך האדם יורד לתאווה שהיא לא מותרת. השם ממשיך לתת לו חיות. ואחר כך חס ושלום האדם מתחיל למרוד ולעשות להכיס. הקדוש ברוך הוא מחיה אותו גם. כמו שבעולמות הכלליים, הקדוש ברוך הוא מחיה בריאה, יצירה, עשייה, בתוך העולם הוא מחיה גם את הקליפות, וזה הכוונה יורד למטה מטה, גם אצל האדם מבחינה נפשית. השם מחיה אותו גם מתי שהוא נמצא למעלה, במקום שהוא זוכר את הכוונה העליונה, וגם מתי שהוא מתחיל לרדת למטה-מטה, תאוות תתר, תאוות איסור, מרידה, והשם אומר, אני מחיה אותו עדיין, נותן לו, אני בטוח ואני מקווה ואני מאוד רוצה שהוא יתעורר מזה לתשובה. זאת אומרת, שלא יאמר, חס ושלום הפוך, הנה, אני עושה ככה והאלוקים כביכול, האלוקים אומר, אני מחיה לכתחילה את הבריאה בכזה אופן. בראתי את העולם עם יכולת לקליפות לשלוט, זה העולם.
אנחנו נמצאים בעולם שהגדלות של השם, שהוא אומר אני נמצא ונותן גם הקליפות להיות. בעולם האצילות, עולמות של מלאכים, ועולמות האינסוף, שם אין כזה אפשרות. שם הקדוש ברוך הוא בהתגלות, ואף אחד לא אומר מילה אחרת נגד זה, ושם כולם מפארים, משפחים, ממליכים את יוצרם. זה גם אור אחר אם ככה. זה לא אותו שהוא משפע כלפי מה אתה משאיר למעלה. כי זה אור פשוט בצמצום. האור שלנו מאוד מצומצם. אם האור היה בהתגלות, אז לא היה אפשרות שאנשים יתנהגו ככה. מכיוון שהאור מאוד מצומצם, אנשים לא מרגישים שזה אור השם. אנשים אומרים, אני לא מרגיש את אור השם, זה טבעי. זה טבעי, כאילו שהמילה טבע אפשר לקנות בחנות טבע את הטבעי הזה. זה טבעי שאדם חי. אז לך תקנה את זה בחנות טבע את הטבעי הזה, אם זה כזה טבעי. הטבעי הזה הרי זה אור אינסוף. אי אפשר לייצר כאלו דברים טבעיים. זה רק האינסוף נותן את הדברים הטבעיים האלו, שהטבע שהוא חי והוא נושם, הוא אוכל והעסק עובד, זה טבעי. זה הכל טבע, שהכל זה גילוי אור השם בתוך הדברים. אבל הקדוש ברוך הוא מוריד ומשפיע את הדברים עד למטה מטה. עד כאן הסברנו מה הכוונה שאור אינסוף יורד למטה מטה. עכשיו בסעיף ד' הרבי שואל שאלה, שהיא שאלה מאוד מעניינת, שעל זה צריכים להתבונן, ואנחנו נחשוב על זה קצת. סעיף ד', אמנם בעניין זה צריך להבין מהו הטעם, שבביור העניין דמטה מטה דין תכלית, מצינו עריכות הביור ופרטי פרטים, ועד שמצינו בעץ חיים קרוב לסיומו, שני שערים המבארים פרטי הדרגות דלמטה מטה, עד לדרגה התחתונה שנקראת בשם קליפות. בזה גוף עד לקליפה הכי תחתונה, וגם לפני זה בזוהר, מצינו בכמה מקומות, בפרט בפרשת פקודי, אריכות גדולה ובכמה פרטים ופרטי פרטים, אודות האין תכלית שבמטה מטה, בעניינים ובעולמות שהם הפך הקדושה בתכלית. ספר עץ חיים זה ספר קבלה, שכתב רבי חיים ויטל, תלמידו של האריזל, דברי האריזל. יש שם 50 שערים, כמעט, 49. שני השערים האחרונים מדברים על הקליפות. מאיפה הקליפות יונקים? יש שם שער קליפת נוגה, שער הקליפות ושער קליפת נוגה. בזוהר, בהרבה מקומות, בפרט בפשט פקודי, יש תיאור של העולמות של קדושה והעולמות של הקליפה. כזה עולם וכזה עולם ומלאכים וכל מיני שמות של שמות ודרגות של קליפה. למה בתורה, ובפרט בזוהר ובקבלה, צריכים לדבר על כל העניינים האלו? למה צריך לדבר על זה? טוב, תגיד, יש קליפה, יש יצר הרע. ולמה צריך להתחיל לפרט את זה? יש עולם של קדושה, מולו יש עולם של קליפה כזה. ובזוהר, בריחות גדולה, מספר על כל הכוחות של הקליפה. למה זה חשוב לדעת את זה? מי צריך לדעת את זה? למה אנחנו צריכים ללמוד את זה? כשאתה לומד את זה בתוך הזוהר, אתה מקיים מצווה של לימוד תורה. כשאתה קורא את זה בכתבי האריז"ל, אתה מקיים מצווה. כשאתה לומד מסכת עבודה זרה, שמתואר שם כל מיני סוגים של עבודה זרה, איך עובדים עבודה זרה, אתה מקיים בזה מצווה של לימוד תורה, ריבונו של עולם. אני לומד איך הם עובדים עבודה זרה בתוך הגמרא, ואני מברך אשר בחר בנו מכל עמים נתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה. ועל מה אני לומד? על איך שהקליפות עובדים. למה צריכים לדעת את כל זה? זה השאלה שהרב כאן שואל, רוצה להבין מה פתאום צריכים ללמוד את זה בתורה. מילא שיש את זה בעולם אני מבין, אבל למה אני בתור יהודי יראי שמיים שרוצה ללמוד תורה, אני צריך ללמוד גם על הדברים האלו ועוד איפה? לא באוניברסיטה, להבדין. שאני לומד את זה בתוך התורה, במסכת עבודה זרה, בהלכות עבודה זרה, בזוהר, בכתבי האריז"ל, אני לומד על הדברים האלו. הנה לכאורה אפשר לומר בביור בזה, תכיוון שיסתכל באורייתא וברא עלמא, לכן בכדי שיוכל להיות התהוות כל פרטי הדרגות דלעומת זה, כפי שעלה ברצונו התברך מצד טעם הכמוס, צריך להיות תחילה הסתכל באורייתא. שכל עניינים האלה בכל הפרטים ופרטי הפרטים צריכים להיות תחילה בתורה, בקבלה ובחסידות. רגע, איך הדברים נוצרים? הדברים נוצרים רק אם הם נמצאים בתורה. איך השם ברא את העולם? הסתכל באורייתא וברא עלמא. אם הדבר לא נמצא בתורה, הוא לא יכול להיות. אם אתה רוצה לברוא קליפה, אתה חייב לדבר על זה לפני זה בתורה. כי אם אתה לא מדבר על זה בתורה, זה לעולם לא יהיה. כי כל ההתהוות של העולם וכל הנמצא בו, זה באמצעות התורה. אז חייבים ללמוד את הדברים האלו בתורה,
כי באמצעות זה הדברים האלו נמצאים. זה הביור הראשון. למה הדברים האלו חייבים להיות? אמנם עניין זה גוף ההתאבות מציאות הקליפות. על ידי זה שקודש הבריך הוא יסתכל באורייתא, ובכדי שתושלם תכלית הכוונה. כי מאמר אז על כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. כתורת הבעל שם טוב בפירוש סור מרע ועשה טוב, שיעשה מרע טוב. עמוד הבא, ואינו שמה שכתוב סור מרע הוא רק התחלת העבודה. אבל שלימות העבודה היא לא רק סור מרע, אלא גם עשה מרע טוב, שיעשה מרע טוב. והוא עניין יתפך חשוך על הנאורה ומריר ולמתקה. ולשון ההלכה זדונות נעשו לו כזכויות, ועד שמסופר בתורה מעשה רב, מצאות, שזו הוראה, שאותן מצאות שהציע לו באיסור, הציע לו ביתר, שזו הוראה נצחית לכל אחד מישראל, שבכוחו להפוך את הרע לטוב. אומר הרי ברגע. נכון, אם זה לא יהיה כתוב בתורה, זה לא יכול להיות. אבל זה יותר עמוק מזה. מכיוון שהכוונה בבריאת הקליפות, בשביל מה? לא רק שאדם יסור מהקליפה, לא רק זה, אלא שאדם יהפוך את הקליפה לדבר טוב. זה המטרה בבריאת הקליפות. הקליפות נבראו לא רק כדי שיהיה לאדם בחירה חופשית ויברח מהקליפה. המטרה היא שתיקח את הקליפה ותהפוך את זה לטוב. כמו שאמר הבעל שם, תסור מרע ועשה טוב. לא מספיק לסור מהרע, צריכים את הרע שאתה סר ממנו, לקחת אותו ולהפוך אותו לעניין של טוב. זאת אומרת, המטרה היא שהרע יהפוך למקום של טוב. כמו שזדונות נעשו לו כזכויות. זה העבודה של היהודי. זה הכוונה לעשות לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים. אז לכן נבראו הקליפות, ולכן הם כתובים בתורה, כדי שיהודי יעשה את השלימות והכוונה להפוך את הרע לטוב. יש בהם ניצצות של קדושה. אז לכן הם נכתבו בתורה, אם הם לא היו כתובים בתורה, אי אפשר להוות אותם, ולאחר שהם נכתבו בתורה, הם נמצאים בעולם, ומה התפקיד של האדם? לקחת את זה בעולם, ולגלות את הטוב שבזה, איך? על ידי שהוא הופך את החושך של הקליפה לטוב, כמו בעל תשובה שזדונות נעשים לו כזכויות. לקחת את העולם התחתון ולהפוך אותו למקום טוב. אוקיי, הרי בשואל כאן שאלה, אני אגיד את השאלה בעל פה, אז אתה אומר לבן אדם, ללכת לפגוש את הקליפות, ולא רק לברוח מהם, אלא לעשות אותם מראה טוב. אנחנו כל בוקר אומרים בתפילה, ואל תביאנו לידי ניסיון. אתה אומר לבן אדם, תלך תפגוש את הקליפות, ואל תברח מהם, תיגש אליהם, ותהפוך אותם מראה טוב. מה זה ניסיון הכי קשה? איך אפשר להגיד? יש ברור לקליפות. למה הם נבראו? הם נבראו הרי להתפך חשוך על הנאורה. אז יהיה... הם מחלנו ברור. למה? גוי שעוזר ליהודי לעשות מצווה, הוא מתברר על ידי זה? ודאי. כל גוי שעוזר ליהודי באיזה עניין, גוי שעושה שם מצוות בני נוח, ומקדש את שם השם, אז הוא מתברר על ידי זה. אז יש פה, אבל אומרים ליהודי, אתה צריך ללכת לקליפה, ולא רק לברוח מהקליפה, אלא אתה צריך להפוך את הרע לטוב. אל תביאנו לידי ניסיון. ורק עכשיו למדנו בפרשה, פרשת בו, משה רבינו פחד ללכת לפרו, כתוב בזוהר, מהי בו? לך מבא אליי. לך, למה כתוב בו? משה רבינו פחד ללכת לפרו. הוא אמר, איך אני אגש אליו? תכלית הקליפה. אמר לו, הקדוש ברוך אתה צודק, זה בעיה לברר אותו, אני אלך איתך. כשהשם הולך איתו, אז השם אומר לו, אני אתן לך כוח לברר את הקליפה. טוב, אז השם הולך יחד עם משה, ואז משה יכול לברר את הקליפה. אבל אומרים לכל אחד מאיתנו, תיגש אתה, תברר את הקליפה, תהפוך את האמירה לטוב, אל תביאנו לידי ניסיון. אז איך אפשר להגיד לבן אדם דבר כזה? זה השאלה שהרבי כאן שואל. נמצאים בעולם, עולם של קליפות, ויש בעולם קליפות שונות, עד ג' קליפות הטמאות, ואומרים לנו שאנחנו, התפקיד של אנשי החיל, לברר את העולם ולהפוך את העולם ממקום רע לטוב. איך אומרים את זה לאדם? הרי אל תביאנו לידי ניסיון. זה השאלה שהרבי שואל, ביור בעזרת השם בשבוע הבא. שבוע שלם לחשוב על זה, איך אנחנו עכשיו יורדים להתעסק עם הקליפות, הרי אסור להגיע לידי ניסיון, אל תביא לידי ניסיון, מה כוונת הדברים? בוא נקרא מכתב. שדווקא בו, אנחנו מגיעים לקליפות הטמאות, הוא יהיה למעלה מנשיא שבדור. הוא לא למעלה, הוא לא למעלה. משה רבינו שואל, איך אני יכול ללכת למקום של תכלית הקליפה?
הצד הקדושה מנפחה, שאומר לו, אני הולך איתך. כשהשם הולך, אין מה לפחד. משה רבינו מצד עצמו, בענבה שלו, הוא פחד ללכת. הוא אמר, אני לא יודע, זה שיא הקליפה, איך אפשר להגיע לזה? בגלל שיש תוקף, תוקף של הקליפה. תוקף של הקליפה, איך אפשר לברר את תוקף של הקליפה? לא בגלל שיותר גדול ממנו תוקף של הקליפה, לא, לא. שלום וברכה. מכתב. בנועם ובעונג קראתי מכתבו, ותח על הבשורה טובה עם כל השטחים שכותב. ויהי רצון שיבשר טוב תמיד כל הימים טוב אמיתי, טוב לשמיים וטוב לבריות. טוב העושה פירות, ואשרי חלקם של כל אלו המשתדלים בזה. ויהי רצון, כמו שנאמר, אוהב כסף לא יזבע כסף, יוסיפו בפעולות האמורות, וילכו מחיל אל חיל. זה מי שיש לו מנה רוצה 200, מי שיש לו 200 רוצה דלת אמות. הרבי כותב לבחור פה, לתלמיד, שכתבתי לו שהוא צריך להיות דוגמה חיה בלימוד התורה, והוא נבחר בזה, אז שימלא את זה כראוי, להיות דוגמה חיה. נמשיך את המאמר בשיעור הבא.